שלום, שמי דוקטור דורון אבניאלי, אני רופא שיניים, בוגר הדסה בירושלים בשנת 1985 ורופא כללי, בוגר אוניברסיטת תל אביב ו4 שנות עבודה במרפאת פה ולסת. אני בעל תואר דיפלומט של הקונגרס הבינלאומי להשתלות שיניים, עוסק בהדרכת רופאים להשתלות ומרצה בתחום בפורומים שונים. תחום ההשתלות השתנה במהלך השנים באופן מהפכני והתפתח גם תחום השתלות העצם. במשך כל השנים אני מרבה להשתתף בכנסים ובהשתלמויות בארץ ובעולם כדי להיות מעודכן בחידושים האחרונים. ישנן שיטות השתלה רבות ולכל אחד אני מתאים את השיטה המתאימה לו ביותר. סוד ההצלחה של טיפול דנטלי טוב הוא הכנה יסודית ומקצועית. כל מתרפא עובר בדיקה מקיפה, כולל CT, שתוצאותיו משמשות להכנת תוכנית הטיפול המפורטת. שום דבר לא נשאר ביד המקרה. בעלי ואני מגיעים מעומר, זה אחרי באר שבע, הדרך ארוכה, אבל דוקטור אבניאלי שווה כל רגע בשבילנו. עברתי כאן השתלות והרכבת כתרים בלסת העליונה ובתחתונה, והיום אני מאושרת, אני יכולה לאכול כל דבר שאני רק רוצה. אני מורשה על ידי משרד הבריאות לבצע ניתוחים והשתלות בהרדמה כללית או בסדציה, טשטוש בעזרת מרדים מומחה. המתרפא מתעורר לאחר שהשתלים בוצעו מבלי שחש דבר ועוזב את המרפאה לאחר התאוששות עם שיניים חדשות בפיו. בני משפחתי ואני מטופלים אצל דורון אבניאלי כ-25 שנה. אני באופן אישי מאוד פוחד מטיפולי שיניים. היו חסרים לי בלסת התחתונה מספר שיניים טוחנות, ונאלצתי כתוצאה מכך לבצע את הטיפול אצל דורון בהרדמה כללית. לאחר הרדמה כללית התעוררתי כאשר השתלים היו בפי, ופשוט תענוג. לא הרגשתי כלום במהלך הטיפול, ואני חוזר ואוכל כל דבר היום וממש מרוצה מהטיפול שקיבלתי אצל דורון. הגעתי לדוקטור אבניאלי כאשר חסרו לי 2 שיניים בלסת התחתונה ולא יכולתי ללעוס. דוקטור אבניאלי השתיל לי בלוק עצם ולאחר האיחוי שתלים וכתרים. היום אני לועס בקלות, כפי שלעסתי בצעירותי עם כל השיניים בפה. אני מבצע הן את ההשתלות והן את השיקום עליהן. אין צורך להיטלטל ממרפאה למרפאה. אני אחראי להצלחת הטיפול מאלף עד תף. שיטות העבודה במרפאתי הן החדישות והמתקדמות ביותר בתחום. הציוד חדיש ומודרני, החומרים מאיכות מעולה והשתלים בעלי תו תקן אמריקאי. חדר ההמתנה במרפאה הוא מעין בית קפה פריזאי נעים ומזמין. האווירה נינוחה והיחס של הצוות חם ומלטף. כל אלה הופכים את ההשתלה לחוויה. את הידע הרב והניסיון שצברתי במשך 25 שנות עיסוק בהשתלות אני מעמיד לרשותכם. בואו לבדיקה ראשונית חינם ולא תצטערו.